שלום אנשים, כאן אורי הקוסם, והיום אני אעשה לימוד לקסם של השינוי קלף. אז מי שלא צפה בקסם מוזמן ללחוץ פה. טוב, אז אוקיי. עכשיו אני אראה לכם את הטריק שעשיתי. בעצם היה פה דאבל ליפט. שעשיתי ככה, הזרת שלי הייתה פה. אתם רואים, היא הייתה פה, היא הייתה מוכנה שהקלפים יהיו עליה. ואחרי זה אני מהר לקחתי את היד, העפתי את כל האצבעות, וזה ממש נראה כאילו יש פה קלף אחד, ורגע, היה לי פה בעיה, לא משנה, אז עשיתי ככה, כאילו מברשת, הרמתי את זה, כאילו שיחשבו שזה קלף אחד, דחפתי לבפנים, זה עוד פעם היה לזרת שלי, עשיתי ככה, ובזמן שעשיתי קליק, הנה הג'וקר והנה שבע, פשוט שבע היה מעלה וזה ממש קסם פשוט. אז אוקיי, זה היה לימוד, ביי.